שלום לכולם, אנחנו פה מבית מיכל הסבירה, האחות הסבירה, סליחה. עדי שהיינו הבלתי נסבלת. אנחנו נדבר על ההדחה. לא, אנשים יאמינו לך. הם פשוט רואים, כאילו זה לא עניין של אמון. אני הולכת להעלות לך את המנועים שלי. אנחנו נדבר על ההדחה של ירדן. מה אנחנו חושבות על ההדחה של ירדן? אני יכולה להתחיל? כן. וואו, הייתי כל כך מבסוטית. יסלח לי אלוהים, אבל זה היה כל כך מתבקש אחרי שהיא אימה על שני שהיא תעלה במדרגות, חטא היוהרה, וואי וואי. טוב, שיהיה לך בהצלחה. אני לא מאור. מי שמתעסק איתי עולה ישר במדרגות למעלה. מה זה מהר כפרה? תוך משהו כמו שבוע-שבועיים גג אני נותנת לך ואת עולה למעלה. רק כאילו החרטה היחידה שלי זה שזה לא היה בלבוש נקניקיה. את זה הרבה אמרו. וואו. כאילו היא פשוט הביאה את זה על עצמה. תשמעי, באותו יום שהיא אמרה לזה, אמרתי, הלוואי שתלכי ראשונה רק על המשפט הזה. נכון. מה זה? למה מי את מי כאילו? שמתעסק איתי יעלה במדרגות. זה היה, את יודעת מה? נדרשת גם טיפשות מאוד גדולה להגיד את המשפט הזה. בן אדם חכם יודע לא להגיד דברים כאלה, כי בן אדם חכם יודע שהוא יכול לצאת כל כך מטומטם. וזה קרה לאחרים גם, אני זוכרת נכון. במות אחרות. ואת יודעת מה הקטע? הרבה אנשים כותבים בתגובות שזה היה החוזה שלה מול ההפקה. לא נשמה, מאמינה. אם זה היה החוזה שלה מול ההפקה, היא לא הייתה אומרת את המשפט המטומטם הזה, כי היא יצאה. עזבי גם אנשים אומרים, אנשים כל דבר עושים נכון, קונספירציה. נכון. האמת הפשוטה נכון. לא מעניינת. הם לא יכולים תמיד בחיים מחפשים- לקבל מצב כפי איך שהוא נראה. בדיוק, תמיד הם חייבים למצוא זה. נכון. זה הורג אותי. תקשיבי, לא היה יכול להיות הדבר יותר טוב מההדחה הזאת. כאילו, ירדן, ברור שהיא כן דמות צבעונית. היא כן מעניינת, אני כן. מודה. אבל היא פשוט עוררה כזה אנטגוניזם ברגעים שהיא דיברה לשני בצורה כזאת, שפשוט, אני לא נראה לי שיש בן אדם שזה לא עבר לו בראש. יאללה, אמן תעופי. עלה לי. עכשיו, אם היא הייתה רגועה, צנועה, חמודה, מצחיקה ומעניינת כמו שהיא, היא לא הייתה עפה. ברור שלא. היא פשוט כאילו, אתה לא רוצה להצביע לה. היא מההתחלה באה קצת אני באה כבר הייתי בהיי. פה, אני היא מכירה, באה בהיי. אני זה, היא באה כאילו, נכון. תבוא יותר בצניעות. כאילו. היא באה, חשה את עצמה, מה זה עפה על עצמה, היא כאילו... אבל רגע, אבל זה כן היה מפתיע. האמת הופתעתי. שחשבתי שהיא תעוף מוקדם, אבל לא כזה מוקדם. נכון. כשהיא ישבה מול שני, אני התפללתי, אמרתי, בבקשה ששני תישאר. לא, היה לי ברור בבקשה. ששני תישאר. פחדתי. כשהייתה מול שני, פחדתי נורא. כשהם היו שני, מאור וירדן, אמרתי זה או מאור או ירדן, ידעתי ששני נשארת. כי שני, אני אומרת ממש לך פחדתי. ששני צברה לה כבר קהל. אני פחדתי כי שלושתן דומיננטיות, וכל אחת מהן כאילו, אפילו מאור היא רוע לב, אבל היא נותנת צבע לבית. ברור. כאילו, אני לא רוצה שמאור תודח על ההתחלה. הרבה אמרו אני גם שהם לא רוצים להעיף אותה אני על גם לא רוצה ההתחלה. שהיא תנצח חס וחלילה, כן? לא, ייתנו לה כי היא עושה עניין. יש כאלה נכון. אמרו שהם הצביעו לה רק כי היא עושה עניין. נכון, ואחרי זה בסוף כבר ביי, כאילו. בואי נגיד עכשיו, מי את היית מוכנה שיודח? מי היית רוצה? לא רוצה, אבל מי היית יכולה להסתדר? שהוא כרגע פחות דומיננטי, אבל שוב, יכול להיות בואי נגיד לך שם מעניין. למרות שאני אגיד, אבל אני תמיד אומרת שאפשר לפספס, כי יש נכון. אנשים שבאים קודם כל לבחון. בסדר, באים אבל בשקט, עזבי את כל כי ה- את יודעת מה, אם אני הייתי נכנסת לאח הגדול, יכול להיות שגם הייתי מאוד מאוד שקטה בהתחלה. נשמה, כבר ביום הראשון עושה התקף פסיכוטי. לא, אבל ברצינות, אני חושבת שאם הייתי נכנסת, היו יכולים לפספס אותי, כי אני כן הייתי שקטה. הרי כל חבורה שאני מגיעה אליה, אני מאוד שקטה בהתחלה, אני בוחנת, אני ביישנית, ואז פתאום אני מפוצצת. אני לא חושבת שבאח הגדול הייתי ואני יכולה. פוחדת שהיו מפספסים אותי. אי אפשר היה לפספס אותך, כי רואים ברגע שכבר מתחילים, האינטריגות מתחילות נורא מהר. אני הייתי שותקת. בחלוקה של מיטות. אני הייתי... חלוקה של מיטות, בהתארגנויות, אני- במים החמים, בארון, מקום בארון, יש מלא דברים שבהם זה לא, ניכר. אני הייתי מוותרת. ובמשימות. אני הייתי מוותרת. את לא היית מתאפקת. אני הייתי מוותרת. לא היית מתאפקת. תנו לי איזה מיטה שאתם רוצים, אני לא טוב, הייתי יאללה רוצה שיני, להיכנס. אתה פתחת נף, יאללה. מי הבן אדם הראשון שהיית מוכנה שילך, מבחינתך? מי הכי כאילו אני חושבת disposable? שאנה. מה, גם את? זה מה שעובר לי גם בראש. גם לא ראינו אולי. אני מניחה שאולי גם בגלל שהיא צעירה, היא פחות מביאה אישיות כרגע, היא כאילו יותר פרווה כזאת כרגע. גם לורן פחות, בוא נראה מי עוד. נתנאל, אם הוא ילך גם, זה לא שאני כאילו ארגיש שברון לב גדול, וגם שלי הג'ינג'ית, אני לא ארגיש שברון לב גדול. אבל שוב, יכול להיות שאנחנו שגם שאול. מפספסים אותם. חד משמעית כל אחד יכול להיות פה כוכב, אבל שוב, אני אומרת, אם הם היו עופים, לא הייתי כאילו מתייפחת. יש אנשים שאם הם לא יהיו... בוא נגיד ששאול, אם הוא לא התחיל להראות עומק יותר, או קצת זהו באמת. יש אנשים שאם הם ילכו, זה באמת יהיה כזה צובט. כי את תגידי, וואלה, יהיה פחות מעניין עכשיו.
אפילו מאור שהיא רעה. נכון, נכון. מרור. אז זו דעתנו על ההדחה, גם על ההדחה הבאה כנראה שאמרנו פחות או יותר מי לא יחסר לנו, אבל בסדר, אנחנו נעביר ביקורות גם בהמשך. זה מאוד דינמי, בהמשך אני אמצא מישהי יותר נחמדה שתשב איתי, שגם תיתן לי להיות בצד הזה, שזה הצד היפה שלי, לשבת פה. אם ראיתם אותי מכוערת היום, זה רק בגלל שזה לא הצד היפה שלי, אני ישבתי עם הצד הלא יפה, אם אפשר לשים מים עם ציאניד. תודה לכולם. אני אשמח מאוד לשמוע מה אתם חושבים על ההדחה של ירדן, מי אתם רוצים שיודח, וכמובן מוזמנים לעשות לייק, אני אשמח מאוד ללייקים, הרשמות לערוץ, תגובות ושיתופים. המשך יום סביר, מיכל הסבירה, ושהינו המוזרה. שמישהו יוציא אותי מפה. מאור לא תגיע לגמר. לדעתי מאור תגיע עד האמצע. אני לא יודעת להגיד. שוב, אני פחות מהמתיימרים לדעת מה יהיה. אני אוהבת להמר. אוקיי, אני לא אוהבת להמר. לא, את לא מהמרת, את קובעת, את כאילו אומרת את זה כעובדה. את יכולה להגיד, אני מהמרת שמאור לא תגיע לגמר. את אף פעם לא אומרת את זה. את אומרת, מאור לא תגיע לגמר. כמה טרחנות. אבל את אומרת את זה כעובדה. ואני חשבתי שאני טרחנית. נשמה, את טרחנית. את טרחנית. את טרחנית. את טרחנית. החטא הזה נתקע לי. אני לא יודעת איך אני סובלת את הבחורה הזאת. בכל אופן, אנחנו סוטות מהנושא. יש פה אחת שסוטה ואחת שסוטה איתה בעל כורחה. ביום הראשון את מקלת. אני לא כזאת, די. וגם לורנס. לורנס. קאט.